השאלה שלי היא כזאת. אני, כשאני נתקלת בקשיים, אני עושה כל מיני מניפולציות כדי לא להסתכל על הקושי. זאת אומרת, אני יכולה לרמות אותו, אני יכולה להחביא אותו. השאלה שלי, וזה תבנית אצלי כנראה, ואיך אני מחוללת שינוי שמסתכל, נניח, על, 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 על קושי מסוים, בלי שהוא יגרום לי יזעזע אותי או יבהיל אותי, ואז אני מתנהגת בכלל בצורה שהיא יוצאת משליטה, בוא נגיד, או אני נבהלת מקושי, שזה מי שמקטנה. איך אני משנה את זה? שואלת שאלות קשות. עכשיו תקשיבי, מה את רוצה בסוף? בסוף בסוף. ואני אתן לך את הדרך, ואז... מה את רוצה? למה את שואלת את זה? למה אני שואלת את זה? עכשיו שואלת שאלה, נכון? נכון. ואני חושבת שאני שואלת את השאלה הזו, כי אני להודות שקשה לי זה קשה. נכון. אז איך אני משנה את זה? שאני יכולה לדבר על קושי? למה לשנות את זה? כי לא יהיה לי בעיה עם זה. איך את משנה את זה? למה לשנות את זה? כי זה קשה. כי זה מציק לי. ומה הבעיה בזה? נו בסדר, אז מה הבעיה? זה מקשה עליי. מה הבעיה בזה? מה הבעיה? כן. שזה עוצר אותי מלבטא את מה שאני מרגישה. ואז? ואז אני נתקעת. ומה הבעיה? ואז אני כועסת על עצמי. ומה הבעיה בזה? ואז אני מבקרת את עצמי. אני התחלתי להגיד מה הבעיה בזה. עכשיו, ברגע שהיא מתייחסת לתשובה הזאת, אני חושב שאתה צריך לשאול את זה. כן, כי אז אני מבינה שאתה עוזר לי להגיע לשורש, וזה מה שאני רוצה להבין. למה אני במקום הזה בכלל? למה לא? אני לא יודעת. גם אני לא יודע, אני שואל. מההתחלה, שאלת שאלה. מההתחלה, שאלת שאלה. אני יכולה להגיד מאיפה זה בא, אני חושבת. אוקיי? את יושבת שם? למה את לא יושבת שם? מסיבות מסוימות, את יושבת פה ולא פה, נכון? אוקיי. ולמה היה ככה? למה לא היה אחרת? יכול להיות, גם אחרת. נכון, זאת התשובה. את שואלת איך הגעת לזה? הגעת לזה, יש את כל האופציות. זה אחד מהאופציות. את עכשיו באופציה הזאת, מה הבעיה? תראי, את מציגה מצב. את אומרת שהוא לא רוצה חן בעינייך, נכון? כן. אוקיי, אז מה את רוצה? מה לעשות? זה, יש מלא יועצים שלא יכולה לעשות. אני רוצה שלא תהיה לי איזושהי בעיה. אין אפשרות כזאת. לעמוד מאחורי הדברים שאני מרגישה ואומרת ורוצה לבטא. אין אפשרות. אני אסביר לך, תקשיבי, סתם, יש אפשרות. אני אסביר לך, תקשיבי. יש בעולם אין סוף צורות, אנחנו מסכים? אין סוף אפשרויות. Okay. יש אפשרות. עכשיו, ההתנהגות שלך היא אפשרית. עובדה שהיא קיימת, נכון? למה אם היא לא הייתה קיימת, היא עדיין אפשרית, כי היא יכולה להיות קיימת. Okay. היא יכולה להיות גם אפשרות אחרת, נכון? היא יכולה להיות אפשרות כזו, ויכולה להיות אפשרות כזו. עכשיו, האם יש אפשרות שלא תהיה אפשרות כלשהי? כן. שלא תהיה שום אפשרות. האם יש אפשרות שלא תהיה אפשרות שיהיה פה פיל? יש לי שאלה, יש פה פיל? יש. כרגע? כן. יש פיל כרגע? כן, אני רואה פה, מניעתך. בסדר, אוקיי, הזמן שלה, מההתחלה, הזמן שלה. כי אם את רואה, כי אם מבחינתך מה שאיננו ישנו... שאלה, למה עכשיו אני אמרתי... כי אם מבחינתך מה שאיננו ישנו, אז תחשבי שמה שאת רוצה שיש, כבר קיים. תקשיב, אם אני יש לי למשל קושי, אני מסוגלת... אין לך קושי. את יודעת איפה הוא נמצא? את יודעת איפה? אני אגיד לך, תקשיב. את רוצה להיות במצב אחר? אני שמה לי הגנות, אני יודעת את זה כבר מגיל קטן. את לא נכון, את לא שמה את זה. אני הופכת את הקושי ואני רואה אותו בצורה אחרת. אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון. ואת אומרת לי, אבל מה את מדברת? זה לא נכון, זה לא ככה. ואני אומרת, כן, זה משהו אחר. אומרים לי, אבל את לא רואה נכון. את לא רואה את המציאות, ככה אומרים לי. ומה הבעיה בזה? מה? שאני... גם אני לא רואה את המציאות. אני לדוגמה לא רואה את הפיל, את רואה את הפיל. אז למה אני
אז למה זה מפעיל אותי? למה... כי זה גם אופציה, מה הבעיה בזה? מולי ואומר לי, תשבי, את לא עושה, אז אני ישר לוקחת את הדברים וכאילו אני נפעלת בעצם. למה לא? מה הבעיה? אני לא מבין מה הבעיה. מה? מה הבעיה בזה? למה לא? מה הבעיה? למה יש פרח? הבעיה היא שאני... יש לי קושי ולומר את הקושי. אבל זה בסדר, אבל ככה זה יכול להיות. מה הבעיה? יש אפשרות... תראי, יש בן אדם שקשה לו לומר שקשה לו. יש בן אדם שקל לו לומר שקשה לו, נכון? כן. יש גם את זה, וגם את זה. נכון. כרגע את כזאת. יש אפשרות שיהיה אנשים, יש אפשרות שלכולם יהיה רק קל? לא. אין אפשרות. יש כל מיני אפשרות. לא, אין אפשרות. מחויב שתהיה, יש אפשרות, תמיד יש את האפשרות הזאת, ותמיד יש את האפשרות הזאת, יש את כל האפשרויות. נכון? אז כרגע את נמצאת באפשרות הזאת. אז יכולה להיות לי אפשרות אחרת? יכולה. איך? יש, אם תחפשי בתוכך, תמצאי אפשרות אחרת. את יודעת איך? איך? נסביר לך. על ידי שתביני שגם האפשרות שלך טובה איך שהיא. זה כבר ייתן לך מענה לכל הבעיות. את כרגע במצב מסוים. מה שאני אומר, בעצם אתה אומר לי, אל תשפטי את עצמך. גם לא. זה במצב... לא, תשפטי את עצמך לטובה. סתם, צריך לגוון, פעם רואים לא, אני כל דבר לא, אני מגוונים. תקשיבי, אני אסביר לך. את כרגע בחוויה של צמצום, נכון? את חובה, אני מתנהגת ככה ולא אחרת. זה נקרא צמצום, את חובה, אני כזאת ולא אחרת. אבל בחיים יש לך הרבה צמצורים. גובה, זה שאין לך כנפיים, זה שאת רואה עם שתי עיניים ולא עשר. יש לך מלא צמצורים. עכשיו, את אומרת, איך אני יכולה לצאת מהצמצום? תשובה. על ידי אז יש פה שתי תשובות. תשובה אחת אומרת, אין אפשרות לצאת מהצמצום. באופן מוחלט. מה זאת אומרת? אם את קיימת, כבר את מוגבלת. יש משהו שזה לא את. גם אם אני אפתור לך את הבעיה הזאת, בסוף יש צמצום אחד מרכזי, שאת קיימת. אם אני קיימת, יש משהו שזה לא אני. אז יש את הדואליות. לכן אין פתרון. מצד שני, אם תתבונני מספיק עמוק, אז אין שום צמצום. אין הבדל בין אני ללא אני, אין הבדל בין כועסת ללא כועסת, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל. אז אין שאלה. אני מנסה, תקשיב, אני מנסה לתת לך פרספקטיבה נוספת על הבעיה שלך. את הצעת בעיה, אמרת, אני ככה, אני רוצה להיות אחרת. עכשיו, יש מלא אנשים שיתנו לך מלא תשובות איך להיות אחרת, רק שכולם יודעים שגם אם תצליחי להיות אחרת, אני יכול גם אני לתת לך תשובות. אבל אם תצליחי להיות אחרת, אז יהיה לך שאלות אחרות, נכון? אני לא רוצה להיות אחרת, אני רוצה לקבל את מה שאני... ואם זה יהיה, יהיה לך טוב. גם בחצי כוס המלאה וגם בחצי כוס הריקה. אבל את רוצה שיהיה רק את זה? לא. לא, כאילו, את אומרת שאת רוצה... אם אני חרדה למשל ממשהו בסדר, אז אני חרדה, אוקיי. קשה לי. אוקיי, אבל לא, אני לא אומרת קשה לי. אני הופכת את זה לכל מיני צורות רק כדי שאני לא אחווה את הקושי הזה. אני אסביר. זה קשה לי. את רוצה, נגיד שאת חרדה, את לא מקבלת את זה. מסתכלת על חצי הכוס המלאה, נכון? כל, אני משתדלת, זה... כן, ואת רוצה להגיע למצב שאם תהי חרדה, זה יהיה טוב בעינייך איך שזה, נכון? זה לא שאם אני אהיה, כשאני חווה... שכשאת חרדה... יהיה קושי מסוים... שאני לא אפחד להסתכל על הקושי ולהיות בו גם אפילו אם צריך, אוקיי? ולא להיבהל ממנו ולהגיד, אוקיי, נתקלתי בקושי, קשה, נכון, להרגיש אותו אפילו, לא להיבהל מזה, להרגיש אותו. טוב, בואי ניתן תשובה אחרת. תקשיבי, בואי ניתן תשובה אחרת. אם תגלי למה את מתנהגת איך שאת מתנהגת היום, זה יצליח להביא אותך לנקודה שבה את יכולה לבחור באיזה דרך את הולכת. אוקיי. תבעת מה אמרתי? כן. מה הבנת? כן, שאני צריכה להבין... אם, את לא צריכה. את יכולה איך שאת רוצה. אם אני אצליח להבין למה אני נוהגת... למה באמת? מגיבה בצורה מסוימת. נכון. אז זה ישחרר אותי בעצם מהתגובה הזאת. למה? לא, לא ישחרר. את תוכלי לבחור. אני אוכל לבחור איך להגיב. נכון. ולמה שזה יעבוד? אז אני מסביר לך למה שזה יעבוד. כי כרגע את נמצאת אחרי הפעולה, את אחרי הבריאה, אחרי הצמצום. עד שנולדת, יכולת לפתח את התכונה הזאת, יכולת לפתח את זאת, אבל את כבר התרגלת לתכונה מסוימת. נכון. עכשיו, את צריכה להסתכל פנימה,
כשמשהו מכעיס אותך, ואת לא מצליחה להכיל אותו, להתמודד איתו, לרצות אותו, לא אכפת למה, צריכה להסתכל פנימה, למה אני כרגע עושה ככה ולא אחרת? אם, תקשיבי, אם תצליחי להגיע לזה, ללמה הזה, זה בעצם יביא אותך לפני הצומת, אז אתה יכול להגיד, אני עכשיו רוצה לכעוס, לא רוצה לכעוס. אני בעצם לא צריכה, אני רוצה להגיע לנקודה הזאת, למה בעצם אני, למה אני כועסת, או למה אני פוחדת, דבר מסוים. את רוצה לדעת למה את כועסת? כן, למשל, אם כואב לך... לא חסר קושי, קשיים לא חסר. אני רוצה לדעת, כמו שאתה אומר, אם את רוצה לא לכעוס, אם את רוצה לבחור להגיב אחרת, זאת אומרת שלפני שאני מגיבה, את רוצה לדעת למה את מתנהגת, איך את מתנהגת? עכשיו אני אתן לך עוד תשובות נוספות. יש שלוש תשובות. תשובה אחת אומרת, את כאלוהים, את, תת מי את? שאלת עצמך פעם, מי אני? שאלת פעם, את זה אלוהים. ואת אחראית לכל מה שקורה בעולם כל הזמן. את יודעת למה עכשיו יש שם פרח? כי את עכשיו רוצה שיש שם פרח. נכון. את יודעת למה עכשיו לילה? את יודעת למה עכשיו לילה? כי את רוצה שעכשיו יהיה לילה. אוקיי. תת למה עכשיו כדור הארץ מסתובב במהירות מסוימת? כי את עכשיו רוצה שכדור הארץ יסתובב במהירות מסוימת. אבל למה את רוצה את זה? כי ככה את רוצה. את אלוהים, וככה את רוצה. את רוצה שכדור הארץ יהיה עגול. ככה בא לך וככה זה. הבנת? אז זה... רגע, רגע, רגע. זה תשובה ראשונה. ומזה נגזר כל מה שקורה איתך. מה שקורה איתך ומה שקורה עם השכנים, מה שקורה עם כולם. את כאלוהים רוצה את הכל תמיד, את רוצה שהשמש תהיה בצבע מסוים ושהגוף האדם, כל מה שקורה כהיה ובביה זה את רוצה, זה תשובה א'. ואם את מבינה את זה, זה הכל טוב, אז אין שום שאלה, מה אכפת לך מה קורה? זה את רוצה את הכל, נכון? אנחנו מסכימים על זה? כן. אני לא מסכימה. את לא מסכימה, הנה היא לא מסכימה. אני גם לא מסכימה. הוא, למה אתה לא מסכים? אני אגיד לך פשוט, כי הוא עובדה. יש הרבה דברים שאני רוצה שהם אינם. אז כמה שאני מספיק רוצה? לא, אני אמרתי משהו. או שאני משתה את עצמי? לא. ברצון שלי? אני אמרתי משהו אחר. אמרתי שמהיבט מסוים, כל מה שהיה, הווה ויהיה, אתה יודע למה זה קורה? כי אתה רוצה את זה תוך כדי שזה קורה. אתה רואה פה רצפה מצב... אני לא מזהן את הרצון שלי אם ככה. נכון. זה מה שאתה טועה. לא, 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 אני אגיד אחרת. אתה עובד על עצמך. אני יודע מה אני רוצה. ואתה אומר כאילו, הנה, עובדה, יש כאן מציאות של דם, ואני רוצה שעכשיו יהיה אור. איך יכול להיות שאין אור? אני אסביר לך. וזה רצון אמיתי שלי עם הרבה כוונות. אני אסביר לך, איך קוראים לך? לא משנה. איציק. איציק קוראים לי גם. אביעד קוראים לי. אביעד. אני אליעד, אתה אביעד. בסדר? עכשיו תקשיב. אליעד, סליחה.